חדשות ספורט יום ראשון 2 באפריל, הפועל באר שבע ניצחה את משחק העונה אתמול 1-0 את מכבי תל אביב בבאר שבע, משער של בן סער בפנדל בדקה 23, וזאת צמרת טבלת ליגת העל ראשונה, הפועל באר שבע 65 נקודות. שנייה מכבי תל אביב 59 נקודות. מכבי חיפה ניצחה אתמול את 3-2 את ביתר ירושלים. למכבי חיפה כבשו מוחמד עבד דקה 32, רוקה בצד דקות 42 ו-51. לביתר ירושלים כבשו חן עזרא דקה 22, וכמו כן כבש לביתר ירושלים איתי שכטר בפנדל דקה 40, בדקה 75 הורחק שחקן ביתר ירושלים חן דילמוני, זה היה בדקה 72. כמו כן אתמול הפועל תל אביב ניצחה 2-0 את פני יהודה. לפועל תל אביב כבשו טוטו תמוז וצ'יבויקה, שחקן הפועל תל אביב אתי גוטליב הורחק במחצית השנייה. עירוני קריית שמונה הפסידה אתמול 0-2 להפועל חיפה במחזור ה-28 בליגת העל שהתחיל אתמול. היום יימשכו משחקי המחזור ה-28 בליגת העל בסכנין מול מכבי פתח תקווה והפועל כפר סבא מול הפועל רעננה. מחר ינהל המחזור ה-28 בליגת העל במשחק בין הפועל אשקלון מול מועדון ספורט אשדוד. כדורגל ליגה ספרדית, היום בליגה הספרדית ריאל מדריד מול אלאבס שעה 17:15 שידור בערוץ 1, וגרנדה מול ברצלונה שעה 21:45 בערב שידור בערוץ 1. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל מכבי קריית גת תשחק מול עירוני נהריה, הפועל חולון מול הפועל תל אביב, ובני הרצליה מול מכבי תל אביב שעה 21:45 בערב. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.